אולם הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של איך האדם יכול ללמוד מכל דבר. וזהו חכם הלומד מכל האדם, ומישהו יותר חכם אז הוא לא לומד רק מבני אדם, הוא לומד מכל דבר ודבר. והעניין הוא די פשוט, מי שרוצה להתקדם בחיים ומי שרוצה להתפתח ברמה האישית ומי שרוצה לחיות יותר טוב ומי שרוצה להפוך להיות יותר חכם, עליו לנסות ללמוד מכל דבר. ומה זאת אומרת לנסות ללמוד מכל דבר? העניין הוא די פשוט, האדם חי במשך היום ובמשך היום עוברים על האדם כל מיני דברים, קוראים לו כל מיני דברים, הוא רואה כל מיני דברים, הוא שומע כל מיני דברים, והאדם מצד האמת יכול ללמוד מכל דבר ודבר שקורה לו. מה זאת אומרת ללמוד מכל דבר? הכוונה היא מאוד פשוטה, ברגע שהאדם שומע לדוגמה שמישהו אמר משהו, האדם צריך לשאול את עצמו, מה אני יכול ללמוד מהדבר הזה שיגרום לי להרגיש יותר טוב? נתמקד בדבר אחד, הדבר הוא להרגיש טוב. אוקיי, התכלית בסופו של דבר זה שהאדם ירגיש טוב. כאשר האדם שומע מישהו שאומר למישהו אחר משהו, האדם צריך לשאול את עצמו, איך ממה שעכשיו שני האנשים האלה דיברו ביניהם, איך מכך אני יכול ללמוד משהו לחיים שלי שיגרום לי להרגיש יותר טוב? איך מכך אני יכול לקבל איזה שכל, איזה תבונה מסוימת, איזה תובנה שתגרום לי להרגיש טוב, יותר טוב? ואיך האדם באמת יכול ללמוד מכל דבר, להוציא מזה איזה עצה שתגרום לו להרגיש יותר טוב? על ידי שהאדם מסתכל על השכל שיש בכל דבר. מה זאת אומרת על השכל שיש בכל דבר? ברגע שמישהו נגיד אמר למישהו אחר משהו, תנסה לשאול את עצמך, מה הסיבה שהוא אמר לו את הדבר הזה דווקא בצורה הזאת ולא בצורה הזאת? זאת אומרת, תנסה להסתכל על השכל שיש בתהליך. האדם רואה במשך היום הרבה מאוד תהליכים. עכשיו, זה לא דווקא שמישהו אומר למישהו אחר איזה דבר. אפילו נגיד בן אדם נגיד רואה ציפור שעפה באוויר בצורה מסוימת. האדם רואה איזה תהליך שקורה, נגיד בעל חיים שעושה איזה משהו. האדם רואה עץ שנופל, לא משנה, כל תהליך. העניין הוא שכל התהליכים שבעולם יש בהם שכל מסוים, זאת אומרת יש איזה שכל, יש איזה סיבה, איזה לוגיקה, איזה צורת תבונה מסוימת שהיא באה לידי ביטוי בתהליך שכרגע ראית. ולהרגיש טוב, מתי האדם מרגיש טוב? כאשר הוא מבין את המציאות. ככל שאדם מבין יותר את המציאות, ככה הוא חי איתה יותר בשלום, אין לו קונפליקט עם המציאות, ואז המילה הוא מרגיש יותר טוב. עכשיו, ברגע שאדם רואה איזה דבר שקורה מולו, האדם צריך לנסות להתבונן ולשאול את עצמו, מה אני יכול ללמוד מהדבר הזה? מה אני יכול ללמוד? קודם כל ברמה הכללית, מה בעצם אפשר ללמוד מהדבר הזה? איך אפשר לדעת מה אפשר ללמוד מהדבר הזה? מאוד פשוט, על ידי שתשאל את עצמך, תנסה למצוא את עצמך בתוך התהליך. זאת אומרת, תנסה להסתכל על מה שקרה ותנסה לראות איך הדבר הזה רלוונטי לגבי החיים שלך. זאת אומרת, עכשיו נגיד ראית עץ שנפל, נגיד לדוגמה עץ נפל, והעץ נפל, נגיד כמה עצים נפלו, אוקיי? וחלק מהעצים, והם נפלו והפילו אחריהם עוד דברים. עכשיו, אם בן אדם נגיד יסתכל לדוגמה על המקרה הזה, הוא יראה שכאשר עץ נופל, אז אם לדוגמה נגיד הוא נופל על דבר מאוד קטן וחלש, אז הוא מפיל את הדבר הקטן והחלש. אבל אם הוא נופל על איזה קיר מאוד חזק, או על איזה עץ אחר מאוד חזק, אז למרות שהעץ נופל הוא נעצר, לדוגמה, סתם זה איזה דוגמה שעכשיו הומצא לצורך העניין. ומה אדם יכול ללמוד לדוגמה מהדבר הזה? אדם לדוגמה מהדבר הזה יכול ללמוד שברגע שיש איזה כוח, לדוגמה שמופעל, אם הוא מופעל על כוח שקטן ממנו, אז הוא מתגבר עליו, ואם הוא מופעל, לדוגמה, על כוח אחר הרבה יותר חזק, אז הוא לדוגמה, זה כוח החזק מייצב את הדבר שנופל. ומה לדוגמה אדם יכול ללמוד מזה לעצמו? וכמובן שיש פה עוד כל מיני עמקויות, כי יכולות להיות עוד המון וריאציות של המקרה הזה שקרה. אבל מה לדוגמה אדם יכול ללמוד מהדבר הזה? הוא יכול ללמוד שאם מופעל עליו איזה כוח מסוים, כוח זה יכול להיות כוח של רצון, כוח של מחשבה תורדנית, כל כוח, זה לא משנה איזה כוח מופעל עליו, אז אם הוא יהיה מספיק, אם הוא יהיה חלש, והוא לא יהיה יציב ולא יהיה מחובר, אז בסדר, אז הכוח יתגבר עליו. אבל אם הוא יהיה מאוד חזק ומאוד יציב, מאוד יציב, אז הוא יצליח אפילו לייצב, אז הוא יצליח לייצב את אותו דבר שנפל עליו. זאת אומרת, הוא יצליח לאזן את הדבר שנפל עליו. זה סתם היה דוגמה לעניין של אינטראקציה בין כל מיני כוחות. זאת אומרת, כי בעולם שלנו כל התהליכים זה בעצם אינטראקציה ומערכת יחסים בין כוחות שונים. והאדם יכול ללמוד מכל דבר ודבר. מה זאת אומרת? אדם רואה איזה תהליך, והאדם שואל את עצמו,
למה התהליך הוא בצורה הזאת? למה זה לא אחרת? מה הסיבה שזה קרה ככה ולא קרה אחרת? למה הדבר הזה ככה? בן אדם אפילו רואה מישהו אחר מקבל החלטה, הוא שואל את עצמו, למה אדם הזה קיבל החלטה בצורה הזאת? עכשיו, לאו דווקא שההחלטה שאותו אחד קיבל היא נכונה, יכול להיות שהיא גם לא נכונה, ואז אתה יכול ללמוד ממנו מה לא לעשות. אבל בעיקרון, תנסה ללמוד, מה הדבר הזה יכול ללמד אותי? ואיפה אני יכול למצוא את עצמי בדבר הזה? זאת אומרת, קח את אותו תהליך שראית, תהליך פירושו כל תהליך, כל דיבור. קראת, שמעת משהו בחדשות, שמישהו אמר למישהו אחר משהו, שעכשיו מישהו מתכנן משהו, שמישהו קרא לו משהו, לא משנה, כל דבר. ראית משהו שקרה, שמעת איזה סיפור, שמעת איזה בדיחה, תנסה להבין מה עומד מאחוריה, מה המוסר הסכל שאפשר ללמוד ממנה, מה אפשר ללמוד מהדבר הזה. ואחרי שהבנת את המוסר הסכל, עכשיו תנסה לראות, אוקיי, מה המוסר הסכל הזה אומר לגביי? זאת אומרת, זה לא חוכמה להמציא מוסר הסכל כללי לגבי אנשים אחרים. תנסה ללמוד מוסר השכל שרלוונטי לגבי החיים שלך. תנסה לשאול את עצמך מה אני יכול ללמוד מהדבר הזה לגבי החיים האישיים שלי. איפה אני מוצא את עצמי במקום דומה, בדבר דומה שאפשר ללמוד מהשכל של מה שראיתי עכשיו. וההתמקדות צריכה להיות באיך אני יכול ללמוד מכך איך להרגיש יותר טוב. כי התכלית בסופו של דבר זה איך להרגיש יותר טוב. זאת אומרת, אם ראית מישהו שמצליח נגיד להרוויח עוד כסף, אוקיי, אז אתה יכול ללמוד ממנו איך להרוויח עוד כסף, אבל זה לא התכלית שתרוויח עוד כסף, התכלית היא שתרגיש יותר טוב. כאשר אתה רואה מישהו שמרוויח יותר כסף, הרמה הכי פשוטה, אז טוב, תלמד ממנו מה הוא עשה כדי להרוויח יותר כסף ותרוויח גם אתה. אבל הרמה הפנימית יותר זה, תנסה להבין, אוקיי, הוא הרוויח יותר כסף, למה הוא הרוויח יותר כסף? כי הוא חשב בצורה מסוימת. מה הייתה צורת החשיבה שלו שאפשרה לו להרוויח יותר כסף? צורה מסוימת. עכשיו תגיד, אוקיי, איך מצורת החשיבה הזאת אני יכול ללמוד כדי להרגיש יותר טוב? לדוגמה, תן דוגמה, נגיד בן אדם, ראית אותו שהוא מרוויח יותר כסף, ואז ניתחת וניסית לשאול, למה הוא הרוויח יותר כסף? מה גרם לו להרוויח יותר כסף? כי הוא חשב בצורה יותר מסודרת, כי הוא יותר היה אמיתי, כי הוא יותר הסתכל על התמונה המלאה, וכולי דוגמאות כאלה ואחרות. ומכך אתה יכול ללמוד לגבי האושר שלך באלף. זאת אומרת, אל תהיה כסיל שלומד מאותו אחד, אוקיי, איך לעבוד יותר קשה, כי זה לא העניין. זאת אומרת, אם לדוגמה ראית מישהו שמרוויח הרבה כסף, זאת אומרת, וואלה, איך הוא הרוויח כל כך הרבה כסף, כי הוא עובד כל כך קשה. אז אל תהיה חמור ותגיד, אוקיי, אם הוא חמור, גם אני אהיה חמור כמו, אני אעבוד יותר קשה. תלמד מהשכל של החמור. יש חמור שעובד יותר קשה כדי להרוויח יותר כסף, ואתה תהיה חכם שעובד יותר קשה כדי להיות יותר מאושר. זאת אומרת, קח את אותו תהליך שראית על דבר שולי, ותלמד ממנו לגבי הדבר החשוב יותר, לגבי להיות יותר מאושר. מה שבעצם באתי לומר, שכאשר אתה לומד מדברים, תנסה ללמוד מהם, האדם צריך לנסות ללמוד מהם בעיקר לגבי האושר שלו, לגבי האושר באלף. איך אתה יכול, מה אותו שכל שיש בדבר הזה, מה ממנו אתה יכול ללמוד עכשיו לעצמך? זאת אומרת, אם לדוגמה ראית שהוא עובד יותר קשה בשביל והרוויח יותר כסף, המוסר השכל שלך הוא שאם נגיד קשה לך בחיים באיזה מצב, אז אתה אומר וואלה, אבל אם אני אעבוד יותר קשה, אני אנסה להיות יותר אמיתי עם עצמי, אני אנסה יותר להבין מה אני רוצה, אני אנסה יותר להבין את המציאות, אז אני מגדיל את הסיכוי שלי להיות יותר מאושר מבפנים, וכן על זה הדרך. ואחרי שהאדם לומד מכל דבר ומתקן את עצמו בשלמות, וכן, יש דבר כזה, אז הדבר משתנה. מה קורה אז? אחר כך מה שקורה, זה שכל דבר ודבר שקורה, וכל דבר ודבר שאדם רואה בעולם, הוא כבר לא צריך ללמוד מזה, הוא לא צריך ללמוד מזה שום דבר בשביל עצמו, אבל הוא כן לומד מזה שהכל טוב. הוא לומד מזה על האחדות של המציאות. כי מה זאת אומרת לומד מזה על האחדות של המציאות? הכוונה היא שבכל דבר ודבר בעולם, יש בו שכל מסוים, שמלמד או מזכיר לאדם שהכל טוב ושהכל אחד. והדבר דומה לאדם שאוהב איזה בן אדם אחר, ובכל פעם שהוא רואה משהו הוא נזכר באותו אדם שאוהב אותו, ואז הדבר הזה גורם להרגיש טוב. אותו דבר בדיוק לזה בסופו של דבר האדם מגיע בסוף התהליך. בסוף התהליך, אחרי שאדם מבין את המציאות, בסופו של דבר הוא מגיע לנקודה כזאת שכל דבר שהוא רואה, שומע, חושב, משמיעים, לא משנה, כל דבר ודבר, הוא תמיד, זה מזכיר לו את האהבה האמיתית למציאות, שהיא העניין של הבנת האחדות. ואז הוא חי בעצם חיים טובים באמת, כי כל דבר ודבר מזכיר לו כמה החיים טובים. וכל דבר, הכוונה כל דבר, גם אם הוא רואה מלחמה, גם אם הוא רואה בן אדם מת, זה מזכיר לו כמה החיים טובים ויפים ויפים ומדהימים.
וכדי להגיע לזה, האדם צריך לנסות ללמוד מכל דבר, ועל ידי שאדם לומד מכל דבר, בסופו של דבר הוא נהיה חכם ומבין את השכל של המציאות, ואז מכל דבר הוא רואה את ההשתקפות של השכל של המציאות, שעושה לו חיים טובים באמת, ושיהיה לכולם המשך יום של לימוד והבנת המציאות באמת, עד שהאדם מפיק אהבה אמיתית למציאות. תודה.